שלום, רונית הגיעה אליי כשהייתי בסוף הריון, כבדה וסוחבת ואפילו גם צולעת. היה לי כאב שהרופאה אמרה שהוא מוכר ותקין, אז פשוט סבלתי בשקט. ורונית הגיעה ונתנה לי חצי שעה של הרפייה ונינוחות ופינוק לעצמי, ממש תשומת לב לגוף ומה קורה, ואפילו עיסוי לרגל הכואבת שממש הפחית את הכאב. מלבד החוויה הטובה לגוף, הרגשתי מתנה לנפש. יודעת, את לא צריכה לסבול דווקא, את לא חייבת לסחוב בעייפות, את ראויה לזמן לעצמך, לתשומת לב, לטיפול, לפינוק. רונית הייתה מאוד מאוד עדינה וקשובה, לתת את כל מה שהיא יכולה, אבל ממש ממש לפי הרצון של המטופלת ומה שטוב לה, ואני ממליצה בחום.